הזעקה. כמה שניות נפלתי. נפילה ישירה. פותחים את הממד, שומו שמיים. שמי אופיר שלמה, אני רב קהילה בקרמי גת, רב בית כנסת משכן דוד, ראש כולל הליכות עולם. ערב שמחת תורה הייתה שמחה גדולה כמו בכל בתי כנסיות. ככה עלה בדעתי משמיים, שאני עמדתי ואמרתי לציבור שהמניין השני בבית הכנסת שאני משתתף בו, כי יש לנו תפילת נץ, אמרתי להם במקום ב8, ב7:15. אני לא יודע למה אמרתי להם, פשוט אמרתי להם את זה. וזה מה שהציל את המצב עוד מעט. הבוקר בשמחת תורה, כבר ב6:15 הייתי מוכן לצאת לבית הכנסת, אני גר פה ליד, והזעקה ממש משונה, כי קריית גת כבר שנים אין הזעקות. אז נכנסים לממד, יוצאים, עוד פעם הזעקה. באיזה שלב אני החלטתי שאני יוצא לבית כנסת, סיימנו מוקדם את התפילה, הזעקות בין לבין, נכנסים לממד, אני חוזר הביתה, הזעקה. ואנחנו נכנסים לממד, ופעם ראשונה שאני סוגר את הממד. אשתי אומרתי, חנו כאן וזה, מי סגר? אמרתי, סגרתי את זה. אני רק אומר את המשפט הזה, כמה שניות נפלתי. אנחנו לא יודעים שזה אצלי. פותחים את הממד, שומו שמיים, תפילה ישירה. כתוצאה מהעדף גם השכן שלי שמחובר אליי, הקיר נפל בינינו. זה הבית של השכן, כל הקיר נפל, כל הבגדים שלנו בקומה העליונה הלכו כליל. אין לנו מיטות, אין לנו מוצרי חשמל, הכל הלך. הילדים, אין נעליים, אין כלום. כל מה שאיתנו בקומה למטה נשאר. כל הספרייה שלמה, תמונות מזכוכית שלמות, מזמור לתודה, הנרות של אשתי, הסטנדר שלי שאני לומד בו נשאר. אני יכול להגיד, מי ששומע אותי, שאל יתהלל עשיר בעושרו ולא חכם בחוכמתו. ברגע אחד החיים יכולים להשתנות. אני יוצא, ומה שנשאר לי זה חולצה במכנסיים וענבה. זה הכל. אין לך בית, אין לך כלום. אני מוצא את עצמי שאני מתארח בבתים כאן. אני פונה לכל אחד ואחד. כל מה שעובר בחיים, לא צריך שיפול טיל מעזה. זה בדברים הקטנים אפילו. כבר אנחנו לא מרוצים, והאישה אמרה משהו לא טוב, והבעל לא עזר כאן, והילדים קצת מפריעים. שמור על הבית שלך, שמור על אשתך, על הילדים, תתייחס אליהם יפה. למה כשקורה דבר כזה, אתה יודע מה זה הילדים בשבילך? פתאום אתה רואה שהמשפחה זה כל עולמך. לכן תקדישו בבית, תהיו יותר מכילים את האישה והילדים. גם אני מדבר לאנשים, אישה ששומעת אותי, גם להכיל את בעלך, להכיל את הילדים. לא צריך על כל דבר לכעוס ולרטון ולא להיות מרוצה. צריך לקחת את זה בפרופורציה, צריך לקחת את זה באמת איפה שהדברים אמורים להיות. בתחתית, לא במרכז חיינו. זה דברים שהם שוליים, קצת תפילה, קצת השמירי מידות טובות, הוא יסדר לך הכל, יסדר לך הכל. לשמור על הבתים שלנו בעזרת השם, זה המסר שלי. כאילו, כשהתחיל הזעקה, פתאום אתה שומע, בום. זה תליד, כל אחד איפה שהיו הפגיעות, אחי מתקדם אליי, הוא אומר לי, אני מרגיש שיוצא לי זרם דם חזק מהרגל. שלום עליכם. מה שלומכם? אז אתה מתארח עכשיו בירושלים, נכון? כן. משפחה שבעצם מה, נתנה לך את הבית? נתנו לנו את הדירה, היינו בהלם קצת, היינו לחדרים, הכל, אחר כך הוא אומר לנו, הדירה טובה לכם? אתם רוצים את הדירה? אתם מסכימים לקחת אותה? אמרנו לו, מה זה מסכימים? כאילו לא חלמנו בחלום הכי ורוד שלנו שנקבל דירה כזאת. אז הוא אומר, בסדר, בואו, אתם יכולים, תקבלו את זה, אני אתן לכם לחודש, אם צריך עוד, אנחנו נדבר על זה בעזרת השם. אתה גר בעצם בנתיבות, משפחה, 30 שנה כבר, לא? 32 שנה. ברוך השם יש לנו משפחה של 16 ילדים. ברוך השם יש לנו בית כנסת בבית. מתקופת הקורונה, שסגרו את הבתי כנסת. אז בגלל שיש לנו משפחה גרעינית גדולה, יכולנו לעשות מניין. קח אותי מה? 6:30 בבוקר? 6:30 בבוקר. התכוננו לתפילה, כאילו, 6:30 קמנו, היה מתחים, אמרתי לאשתי רגע, נשמע כמו רעמים, רקים. מה קרה? אתה רואה רגע, זה לא מפסיק. אין הפסקה בין אחד לשני. אמרנו, זה כנראה משהו יותר מזה. אז יצאנו החוצה, ובאמת, הבית שלנו, הכביש החוצה יצאנו, אתה רואה את כל המתחים שעוברים מעל כולם.
עד אז לא היה זמן, לא היה הזעקות בכלל. כל השכנים יצאו לראות מה זה. אף אחד לא הבין, כמות כזאת של שיגורים לא הייתה. אשתי קוראה לי, אמרת לי, תקשיב, אמרו פה עכשיו הבטחה של נתיבות אופק, הודיעו שיש חדירה של מחבלים לנתיבות, וכולם להיכנס, לסגור את הבתים, לא לצאת החוצה ולא כלום. אז אמרנו, טוב, אנחנו נשאר בבית כנסת, סגרנו את השערים, מי שרצה ללכת הלך, מי שהיה כבר בבית, תישארו בבית. התחלנו את התפילה עד 18, גמרנו, התחלנו חזרת השץ, בברכת הכהנים. הילדים אצלי, בדרך כלל אני מברך אותם כמו אצל הספרדים. כולם נכנסים מתחת לטלית, כל הילדים, ברכת כהנים. עכשיו, בדרך כלל כשאני עולה חזן, אם אני עולה, אז הם לא באים לברכת הכהנים. הם נשארים כל אחד במקום שלו. עכשיו הם אמרו, נכנסו כולם, אמרתי, טוב, נכנסו. אז פתחת את הטלית? פתחנו את הטלית, חסינו אותם. אז פתאום היה זעקה. אחרי שנייה אחת או שניים, כאילו, כשהתחילה הזעקה, פתאום אתה שומע, בום. ואני רואה מתחת לטלית, כולם חסים בטלית, אתה רואה פלורוסנטים, שברים של זכוכיות, אבק, זהו. אתה מסתכל? בעצם מה זה זה העזרת נשים, זה כניסה לעזרת נשים. כן. זה פה כל הצדדים, זה כל הקירות נפלו פה. כאן הייתה סוכה, אתה רואה פה את כל הקיר? כן. כאן הייתה סוכה, כל הסוכה נפלה. זה הסוכה של בית כנסת. זה פה הצד. זה בית כנסת. כן. עצרנו. הכהן גם כן, גמר את הברכה שלו. עכשיו זרקנו את הטלית, יוצאתי את הטלית, אני מסתכל, נהיה שקט מוחלט. שקט אני לא יודע להסביר אותו. מה זה השקט הזה? אבל כאילו, פתאום שקט. אז אני מסתכל על זה, אני אומר, ילדים, מישהו קרא לו משהו, מישהו נפצע, אחי מתקדם אליי, הוא אומר לי, אני מרגיש שיוצא לי זרם דם חזק מהרגל. אז הוא התקרב אליי, ונשכב על הרצפה. אני מסתכל, אני רואה שפריץ של דם יוצא. הבן שלי תפס לו את לחץ לישר על הרגל, הוצאתי את העניבה שהייתה לי, עשיתי לו חוסר מעורקים עם העניבה, והתחלנו לטפל בפצועים, לראות מה קורה. אז בעצם מה קורה בעצם זה טלית? זה טלית, כל אחד איפה שהיו הפגיעות. זה חלק מהמתפללים, נכון? מישהו מופיע? זה הילדים שלי. הילדים שלך? כן, אלה הילדים שלי. זה הבית כנסת פה מאחורה, שרואים אותו, את כל זה הנזק שקרה שם מאחורה. עכשיו, כשאני מסתכל דבר כזה, אני בתור נהג אמבולנס מגדיר את אשתי ואת אחי פצועים בינוני. היה לי עוד 5 שלקחנו אותם, כאילו שאתה רואה ממש פצעים וחתכים. אלה שהיה להם שריטות הזה, אמרנו שישארו במקלט. אני לא יכול לקחת כולם, אמרתי, תעלו לאוטו שלי, יש לי אוטו גדול של המשפחה. תעלו, מי שיכל לעלות על הכיסאות, כן, את אחי באו, השקיעו אותו במעבר, ויצאנו לכיוון בית חולים. לסורוקה? לסורוקה. היום, ברוך השם, התחיל ללכת לדדות על הרגל, וצריך לעשות עוד תקופת שיקום לא קלה. הוא עדיין מאושפז, מחכים היום שזה כבר חודש ומשהו אחרי, מחכים שיהיה לו מקום לשיקום. אשתי עם רסיס בבטן, שנסגר, הזדהם בפנים, יש שם בלגן כנראה שצריך לעשות גם להוציא את זה, לילדים. הילדים, אחד יצא לו רסיס באופן עצמאי, ונשאר לו עוד 3 רסיסים, שאר הילדים נשארו עם הרסיסים בפניהם. מה אתה בעצם מרגיש עכשיו שאנחנו רואים פה את התמונות מכל ההרס? את גודל הנס שהקדוש ברוך הוא עשה לנו. כשאתה מסתכל את כל הדברים האלה, זה דברים שהם בלתי יתוארים. אתה מבין מאיפה יצאת? אתה מבין מאיפה יצאת ומה קרה? את גודל העוצמה של הנס? אתה יושב המון, אנחנו נדבר בכלל, ריבונו של עולם, תודה רבה. איך יצאנו מפה חיים? כל הדברים האלה שאני רואה, אז אני אומר, נכון, אני רואה הרבה דברים קשים, וקשים מאוד, שלפעמים לא ניתנים לי עיכול. אבל כשאני מסתכל, והקדוש ברוך הוא, שהוא אחד, ושמו אחד, והוא שלם, אין אצלו רע. אז אתה רואה את כל זה, יש לו חשבונות, אנחנו לא יודעים חשבונות, אנחנו לא יודעים מה החשבונות שלו. אבל מה שהוא עושה זה רק טוב. ואם זה, אם אתה הולך עם זה, אז אין לי שאלות בכלל. למה? כי זה טוב. זה שאני לא מבין עכשיו, אני לא יודע למה, זה בעיה שלי. כי אני מצומצם. אני לא יודע מה קורה. הוא אצלו הכל מושלם. שנראה את כל התוכנית אחרי זה, אתה תראה שהכל בסדר. איך אתה רואה את עצמך חוזר לעיר נתיבות אחרי המלחמה? אנחנו רוצים לחזור בעזרת השם. יש דיבורים שנשאר גם.
שם יש לנו שליחות. נזקקים, הנצרכים שצריכים, אנשים צריכים עזרה, ויש שם לצערנו הרבה. אז לא תהיה בעיה, אנחנו צריכים לחזור לשם. צריך לשקם את הבית, לבנות אותו מחדש, לבנות את הבית כנסת. והמשפחה מרגישה בטוחה לחזור, להיות שם. ביטחון זה רק ממנו. כולם יודעים שכל תהיה יש לו כתובת. אנחנו מצפים לישועה, וכאשר הוא מחליט לכל אחד חיים, אנחנו אמרנו לא מזמן, בראש השנה, מי יחיה ומי ימות, מי בקיצור, מי לא בקיצור, כל אחד לפי הזה שלו.